והיום אנחנו בעוד סרטון של 8 בולפול משחקים במשחקים פרק 3. כן, והיום אנחנו נשחק במשחק הזה. נו, רשימו לתקיות, סליחה על זה. כן, לחץ על 5,000 סתם. אני יכול לפחות על 5,000 אם בא לי. בלבד שאתה עושה סרטון יש תקיעות. נכון, הטלפון שלי כבר לא חזק. כשיש טלפון חדש אני אעלה סרטונים בטוח. כן, אנחנו לא לערוץ הזה, ערוץ השם, לעשות אותו שם. לא. הוא היה פרייר שהוא קנה סקייטבורד במקום טלפון חדש. לא היו קונים טלפון לדפוק. היו קונים לך אייפון 5. לא היו קונים לי. לא כדאי לך אייפון 5, נכון, צריך אנדרואיד. כמו LG זה. יש תוכנות אחרות. תוכנה מוכרת לנו היא התוכנה הכי טובה בינתיים. כן, זו תוכנה שאתם רואים עכשיו על המסך. כן, בצד הימני באמצע. אני גיליתי לו איך נגמר הזמן? יש לי פגים. אני גיליתי לו את התוכנה הזאת. סרטון שראיתי ששני ילדים עשו. אופס. לא חפרנו ככה את השכל, זה יכול לעצבן אותו. אוקיי, חברים, לכם תראה בפרק הבא, יאללה ביי. אנחנו נלמד אותך. מי הביא אותי לזוסטי? אנחנו בא נשחק גם פיינס ופרדי. כן, נכון, אנחנו יכולים לשחק פיינס דה פרדי, מי שרוצה. כן, אנחנו יכולים עכשיו לצאת מזה אחרי שהוא יסיים ולשחק בפיינס ופרדי. סרטון הבא. בסרטון הבא. נו, כמה מכניס מסתיים? נעשה את זה עכשיו באותו יום. אבל באמת, איך יש כאלה יוטיוברים שמפורסמים? איך מוצאים את הסרטונים שלהם? צריך לכתוב משהו קליט כזה שאם תכתוב את זה אז יהיה מלא סרטים על זה ואז כולם יחפשו. מה אתה מדבר בשפה גבוהה? איזה ילד חנון. שטות. הוא מדבר בשפה גבוהה כי הוא חנון. שטות, אני לא מדבר בשפה גבוהה. אלק. מה אמרת עכשיו? איזה טוב. לא באמת. יש לנו פה את נמרד מטוב, תגיד שלום. שלום. גוד לוק. סתם, הוא לא פה. כתב לי גוד לוק. לא. אוי. עוד איך עושה את הלבן. כן, מה כן נעלה את זה מהמצלמה כמו עשינו פעם קודם אלה בפרקים עם הבטלפילד? לא. זה לא ייתן? באסה. אם כן, היינו מלאים לכם מלא סרטים. סרטונים. אפשר לצלם גם את המסך, אתה יודע? לא יודעת. אתה לוחץ כאן, איפה שהיינו. לא. הנה, אתה מצליח? לא. לא היה זמן, לא הייתי חייב לעשות. אחרי זה אנחנו יוצאים מזה. לא. סרטון הבא. בסדר שאתה רוצה לצעקן. בן זונה. אז טוב. קונדום לא קופץ. אנחנו לך נקניק לתחת. עובדה שלא. עובדה שכן. עובדה שלא. אתה יודע למה אתה גיי? ככה נולדת. עובדה שאתה גוסס. לא, הזין שלי גדול ואלוהים ברא אותי עם בולבול ענק וככה זה יישאר. זה יישאר כחורל, זה יישאר. שתוק. לא שותק. שתוק. פארקריי פריים. בפארקריי פריים אפשר גם לעשות את זה. הוא לא באמת שורק, הוא סתם עושה. איזה נוב. מינומני? אמא שלך. שתוק, אבא שלך. עם אמא שלך.
כאילו סתם איזה עצלן שקם ב9 בבוקר. נראה לי הוא אמריקאי, כי הוא כותב כל שם דברים באנגלית. הוא לא כותב. אי אפשר לכתוב בעצמו, אם היה אפשר הייתי מקלל אותו. הוא אוסטרי. הוא קנדה. קנדי. קנדי. זה קנדי אמיתי. לך מי זה קנדי אמיתי? שהוא נופל וממשיך לשיר. זה קנדי אמיתי. מה הקשר? הוא לא עושה את התור שלו, זה דפוק. זה דפוק. הוא רוצה להלחיץ אותך. לא, הוא לא. או שלי באג, כן, רוב הסיכויים היה לי באג. כן, רוב הסיכויים אין לך קליטה עכשיו. אני אף פעם לא אוותר על זה. תמיד מנסה, אולי יצליח. אף פעם אני לא אוותר. לא אוותר. נו, מה הקטע? אתה אף פעם לא תהיה מקורקע, אתה יודע? אף פעם. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון. סליחה שהיה לי קצת סקיות, ויאללה ביי.